שלום לכם, בואו נקרא את השאלה ביחד. עבור אלו ערכי x יהיה גרף הפונקציה fx x שווה ל-x בריבוע מינוס 2x מינוס 8 מעל הישר y שווה ל-x פלוס 2. אז הישר x פלוס 2 y שווה ל-x פלוס 2 זה זה. ובואו ניקח צבע אחר, הפרבולה היא זו. fx. זה זה. טוב. אז בואו נמשיך. אז עבור אלו ערכי x יהיה הגרף מעל הישר. זאת אומרת, יש למצוא את ערכי x שמקיימים את fx גדול מ-y. נכון? אמרו לנו שהגרף של הפונקציה יהיה מעל הישר. זאת אומרת, ה-fx יהיה גדול מ-y. אז אני אציב fx כ-x בריבוע, מינוס 2x מינוס 8, וזה יהיה גדול מ-y. אני אציב את y, x פלוס 2. כן, זה y. ועכשיו, מינוס x פלוס 2 משני אגפי המשוואה, האי השוויון, פה מינוס x פלוס 2 וגם פה מינוס x פלוס 2, ואנחנו נקבל x בריבוע, רגע, בואו נמחק, x בריבוע, מינוס 2x מינוס 8, מינוס x מינוס 2, אני פתחתי כבר את הסוגריים, גדול מ-0. וכינוס איברים דומים, אלה איברים דומים, גם אלה איברים דומים, אתם כבר שוחים בחומר, אתם כבר יודעים אותו, אז x בריבוע, מינוס 2x מינוס x זה מינוס 3x, מינוס 8 מינוס 2 זה מינוס 10, וזה גדול מ-0. אז אני עכשיו נפתור את המשוואה, אז נשווה אותה ל-0 בהתחלה, x בריבוע מינוס 3x מינוס 10 שווה ל-0, ולפי נוסחת השורשים, x1, 2 שווה מינוס b, פלוס מינוס שורש של b בריבוע, מינוס 4ac חלקי 2. בואו נראה כמה זה, איך זה יוצא, x שווה מינוס b, זה מינוס של מינוס 3, זה 3, פלוס מינוס שורש, מינוס 3 בריבוע זה 9, מינוס 4 כפול a, זה כפול 1, כפול c, c הוא מינוס 10. חלקי 2a זה 2 כפול 1, וזה שווה ל-3 פלוס מינוס שורש של 9 ועוד 40, זה 49, חלקי 2. זה שווה ל-3 פלוס מינוס 7, חלקי 2. אז x1 יהיה 3 ועוד 7 חלקי 2, זה שווה ל-10 חלקי 2 וזה שווה ל-5, ו-x2 יהיה שווה ל-3 מינוס 7 חלקי 2. זה שווה למינוס 4 חלקי 2, והוא שווה למינוס 2. אז אמרנו ש-x2 שווה למינוס 2, ו-x1 שווה ל-5. בואו נמצא את y2 ו-y1. אז y, אמרנו ש-y שווה למה? ל-x פלוס 2, זה משוואת הישר. נציב x1 5, אז y1 שווה ל-5 ועוד 2, וזה שווה ל-7, ו-y2 יהיה שווה למינוס 2 ועוד 2, וזה שווה ל-0, אז y2 שווה ל-0. אז יש לנו ככה, יש לנו שתי נקודות. נקודה אחת, מינוס 2 ו-0, ונקודה שנייה, 5 ו-7. בואו נסמן, אני מסמנת את זה כ-A, הנקודה הזאת תהיה A, הנקודה הזאת תהיה B. אז B זה 5 ו-7, ו-A, השיעורים שלה הם מינוס 2, ואפס.
ואותנו שאלו, רגע, בואו, אני רק שנייה מסדרת את זה. זהו. מה שאלו אותנו? בואו קודם ניקח צבע. זה. טוב, מה שאלו אותנו? אותנו שאלו, עבור אלו ערכי X יהיה גרף הפונקציה מעל הישר. זאת אומרת, שואלים אותנו, יש לנו את הנקודות, נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הישר, ואנחנו רוצים לדעת איזה ערכי X מקיימים ש-FX מעל. מתי FX מעל? אתם רואים כאן, אני מסמנת את זה עכשיו, את המעל הזה. כאן הגרף של הפרבולה נמצא מעל הגרף של הישר. אז מתי זה קורה? או ש-X גדול מ-5, נכון? אתם רואים פה, X גדול מ-5, כן? או X קטן מ-2. נכון? קטן מ-2. זה א', זה תשובה לא'. תשובה. ועכשיו, בואו נעבור הלאה. יש לנו עוד שאלה. עבור אילו ערכי X, גרף הפונקציה לא יהיה מעל הישר. לא יהיה. זאת אומרת, מה ששואלים אותנו כאן, אומרים לנו, יש למצוא את ערכי X, שעבורם גרף הפונקציה נמצא מתחת לישר. זאת אומרת, FX יהיה קטן מ-Y. קטן הוא שווה. מתחת לישר. אז אני מציבה את... אני מצאתי כבר ש-X1 שווה ל-5, ו-X2 שווה ל-2. ועכשיו אני מסתכלת על זה, זה 5, וזה מינוס 2 ו-0, זה היה 5 ו-7, ואני רוצה לראות כאן מתי גרף הפונקציה נמצא מתחת לישר. אז אם זה הישר, הגרף נמצא מתחתיו, בואו ניקח צבע זוהר, תכף, אני לוקחת צבע, זוהר, הנה. גרף הפונקציה נמצא מתחת לישר כאן, באזור הזה, תסתכלו. כאן. כל האזור הזה, גרף הפונקציה נמצא מתחת לישר. כל זה, כן? פה. אז בין תשובה, ש-X קטן מ-5, בין 5 ל-מינוס 2. עבור X קטן מ-5, קטן הוא שווה, סליחה, זה גם היה שוויון, או X גדול, X קטן הוא שווה ל-5, בין X קטן הוא גדול, בין X קטן הוא שווה ל-5, ובין X גדול הוא שווה ל-2, למינוס 2, סליחה. אז זהו, אז התשובה היא גרף הפונקציה, FX, אינו נמצא מעל לישר, כאשר זה מה שקורה. X נמצא בין 5 ל-2, נמצא הוא שווה. טוב, אז זה סוף השיעור, להתראות בשיעור.